כן, לא, כן, לא. אתה רעב? כן, בדיאטה? לא, רוצה בגט? כן, לשים בו פטה? לא, שמן? כן, אכפת לך? לא, מחרבן? כן, לנגב לך? לא, מבשל? כן, אוכל טבעוני? לא, אוהב את הצל? כן, שונא את השמאלנים? לא, אוהב את הראפ? כן, מעשן? לא, אוהב את הקרק? כן, מתרשל? לא, יש לי כסף. כן, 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 מקדם במישהו? לא, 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 אני 10. כן, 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 משתמש בטישו? לא, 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 יש לי כסף? כן, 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 מקנה במישהו? לא, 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 אני 10? כן, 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 וואלה זה לא אישו. לא, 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 הולך מכות? כן, עם בנות? לא, מזיין הרבה? כן, גם קטינות? לא, משחק את הפרו? כן, כדורגל? לא, כדורסל? כן, קט רגל? לא, היית בכלא? כן, לא בצילומים? לא, אייפון בפלא? כן, אוהב את האנדרואיד? לא, מסעדות? כן, הופעות גרועות? לא, הופעות טובות? כן, הכחשת שעות? לא, יש לי כסף. כן, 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 מקדם במישהו? לא, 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 אני 10. כן, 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 משתמש בטישו? לא, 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 יש לי כסף? כן, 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 מקנה במישהו? לא, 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 אני 10? כן, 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 וואלה זה לא אישו. לא, לא,